שלום וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב החדש של אייסטור. בערוץ היוטיוב החדש שלנו, ביחד עם עמוד הפייסבוק שלנו, תוכלו לקבל עדכונים לכל אורך השבוע על מוצרים חדשים שהגיעו לחנות, סקירות וידאו מצולמות והמלצות מצוות החנות. כמו שאתם יכולים לראות, נמצא איתנו כאן עכשיו בהשקת בכורה עולמית, בטח ובטח בישראל, האייפד החדש, האייפד בדור השלישי. אנחנו הולכים כרגע לצלם סקירת וידאו ואנבוקסינג למוצר החדש הזה. בכנות, מוצר מדהים. אז כמו שאתם יכולים לראות, הקופסה מבחינה חיצונית דומה מאוד לקופסה של האייפד 2. כאשר באמת מבחינת הרקע, אנחנו רואים פה כבר את הרקע של ה-iOS 5.1. כמובן זה כבר מגיע עם ה-iCloud. האמת, אני נרגש. יש לנו פה מולנו את האייפד 16 Wi-Fi בצבע שחור. האייפד מגיע בצורה שהיא מאוד מאוד דומה לאייפד 2. יש לנו כמובן גם מטען ואת כבל ה-USB, חוברת עם כל הניירת. בעצם כל הדברים המאוד שגרתיים שכבר מוכרים לנו מהאייפד הקודם. מה שבאמת השתנה לנו כאן מבחינה ויזואלית, שקודם כל אנחנו יכולים לראות שהאייפד החדש עבה יותר. אם אנחנו נשים אותו ליד האייפד הישן, נוכל לשים לב כבר להבדלים מבחינת העובי של המוצר. כמובן של האייפד החדש מצלמה גדולה יותר מאשר האייפד הישן, אייפד 2, כאשר ניתן לראות בבירור שהעינית מאחורה היא גדולה יותר, וזה באמת בגלל שיש לנו מצלמה שהיא באיכות טובה יותר, מצלמת 5 מגה פיקסל, מצלמת ה-iSight, שמגיעה עם מנגנון של 5 עדשות שונות, שאפל פיתחה מיוחד למכשירי ה-iDevice שלה, כל זה מתוך מטרה לאפשר איכות צילום שהיא איכות צילום מיטבית. כרגע אנחנו נתחיל בכל התהליך של האקטיבציה וההפעלה הראשונית של המוצר. במקביל להדלקה שלו, עם הופעת התפוח הכל כך סקסי שכולנו אוהבים. נוריד מעליו את המדבקות. כמו שניתן להבחין מבחינה חזיתית, האייפד החדש מאוד מאוד דומה לאייפד 2, ולמעשה אין שום דבר ששונה ממנו מבחינה חיצונית ויזואלית כאשר אנחנו מדברים על חזית המכשיר. ממשק ההפעלה של האייפד החדש זהה לממשק ההפעלה שאליו הורגלנו כבר בהצגה של גרסה 5, כאשר את כל האקטיבציה ניתן לבצע דרך המוצר אותו אנחנו מפעילים, ואין צורך כבר לחבר אותו אל מחשב עם כבל USB ולבצע את ההפעלה דרך ה-iTunes, מה שנקרא הפעלה שהיא Free PC. מצוין. ואנחנו נתחיל להשתמש באייפד. כמו שניתן להבחין, הדבר הראשון שכל כך בולט לנו זה האיכות המדהימה של המסך. אם אנחנו יכולים לראות, אנחנו תכף נציג את האייפד 2 ליד האייפד 1. אז באמת הדבר הראשון שבולט זה ההבדלים מבחינת איכות התצוגה. באייפד 2 כמובן יש לנו את מסך הרטינה. מסך הרטינה זה למעשה מאפשר לנו ליהנות מאיכות תצוגה שהיא איכות תצוגה ברמה מאוד גבוהה, כאשר יש לנו תמיכה ברזולוציה שהיא מעל 1080p, מה שאומר שיש לנו רזולוציה של 2048 על 1536 פיקסלים. מבחינת מאפייני המכשיר, אז קודם כל אנחנו יכולים לראות שמבחינת הדגם שלו מדובר לנו בדגם שהוא MC705LL, מגיע בגרסה 5.1. מבחינת הפיצ'רים שיש למוצר, אז כמו שאמרנו, איכות המסך של הרטינה היא איכות מסך שהיא איכות מסך מאוד מאוד גבוהה. כמובן שיש לנו פה גם את המצלמה,
שהתווספה לנו, שהיא מצלמה מאוד איכותית. נוכל לראות פה, איכות התמונה היא איכות תמונה גבוהה ביותר, כאשר באייפד 2 הייתה לנו מצלמה שהיא מצלמה ברזולוציה שהיא מאוד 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 נמוכה, בטח לא 5 מגה פיקסל, כך אנחנו כבר נהנים עם מצלמה שהיא מצלמה הרבה יותר איכותית. כאשר כמובן המצלמה הקדמית היא מצלמה שהיא בעצם באיכות שהיא לא השתנתה והיא נשארה אותו דבר, וזה למטרה של שיחות פייסטיים וכדומה. אם בעבר היינו צריכים להקליד, אז על גבי האייפד החדש בגרסה 5.1 אנחנו יכולים גם לעשות הכתבה למקלט. מה זאת אומרת? בעצם להשתמש באותו מנגנון שהוא מנגנון זהה למנגנון של סירי. מכיוון שאפל בחרה שלא לשלב את יכולת ההפעלה של סירי על גבי האייפד החדש, היא כן נתנה לנו משהו דומה, שזה בעצם היכולת לבוא ולהכתיב למערכת הפעלה, כמובן באמצעות שפות שהן שפות נבחרות, את המלל שאנחנו רוצים, וזאת על מנת לעזור לנו בכתיבה של טקסטים, כתיבה של הודעות וכדומה. אז חשוב שתדעו שקודם כל השפה העברית לא נתמכת בפיצ'ר הזה, מה שכן, יש לנו את השפה היפנית, יש לנו את השפה האנגלית, צרפתית ועוד מספר שפות. נקווה שגם שפת הקודש תגיע בקרוב. בואו נתחיל עם ניסוי קטן. נשתדל לעבוד על האנגלית שלי. Hello, how are you? I hope you had a great day today. וקיבלנו Hello, how are you? I hope you had a great day today. שזה ממש מצוין. Right now, I'm holding the new iPad, and I'm really excited to do the unboxing for the new iPad. וקיבלנו, right now I'm holding the new iPad, and I'm really excited to do the no-boxing. אוקיי, זה לא קיבל אותנו כל כך טוב. בקיצור, הבנו את הרעיון, הפיצ'ר הזה הוא פיצ'ר מאוד נחמד, חשוב שבאמת נזכיר שמדובר בגרסה שהיא גרסת בטא, גם על פי אפל, מדובר בגרסה שהיא גרסת בטא, גם הפיצ'ר של סירי באייפון 4S וגם הפיצ'ר של ההקלדה, ולכן כמובן לפעמים זה לא יזהה את מלוא המילים שאנחנו נבוא ונכתיב למערכת, מה שכן עדיין זה באמת משהו שיכול לסייע לנו. אם יש לנו הקלדות שהן לאורך זמן, אני מאמין שבאמת הטכנולוגיה תשתפר ותתפתח בחודשים הקרובים, ואפל תוסיף למוצר הזה יכולות נוספות. כעת אנחנו נעבור למצב תאורה שהוא מצב תאורה חשוך, מכיוון שאני רוצה להציג לכם את האיכות של המסך. יש לנו את הרקע הזה, שהוא הרקע המועדף עליי. אפשר להבחין ממבט ראשון באמת באיכות של התמונה, מבחינת עומק הצבעים, מבחינת קשת הצבעים. כמו שאפל הבטיחה, המסך הזה הוא באמת מסך מדהים שיכול להשאיר אותנו פעורי פה. אפל נותנת לנו פה יכולות של עבודה עם תמונה וטקסט ברמה כזו שאנחנו בעצם לא יכולים להבחין בפיקסל שהוא פיקסל בודד. וכמובן נכנסנו לאתר הבית של iStore, למי שלא מכיר, iStore.co.il. אגב, למי שטעה, האייפד כבר זמין למכירה באתר האינטרנט שלנו, וכבר מיום ראשון הקרוב הוא יסופק לכל הלקוחות שביצעו הזמנה מוקדמת לכל אורך השבוע וחצי האחרונים. אז כמו שניתן לראות, באמת באו והבטיחו לנו שגם אם אנחנו נעשה זום מקסימלי, אנחנו לא נוכל להבחין ברמת הפיקסל, אם זה בטקסט ואם זה בתמונה, ובאמת אפל באה ואומרת בהבטחה הזו. ניתן לראות שגם אם אנחנו נבוא ונמתח את הטקסט למקסימום שלו, הפיקסלים עדיין הם לא פיקסלים שנראים לעין,
והכל באמת בזכות מסך הרטינה המופלא שאפל באה ושילבה במערכת של האייפד החדש. לעומת זאת, אנחנו נשים עכשיו את האייפד 2. אז כמו שניתן לראות, אנחנו שמים פה שני עמודים שהם עמודים זהים. חשוב לי שנעשה את ההשוואה הזו על מנת שתוכלו להבין עד כמה המסך הזה איכותי. יש לנו פה את ההגדלה למקסימום של הטקסט הזה. כאשר מנגד יש לנו פה את ההגדלה למקסימום. זה האייפד החדש, זה האייפד 2. ניתן לראות לחלוטין את ההבדלים מבחינת האיכות של הטקסט. גם כשאנחנו הולכים פה למתיחה המקסימלית של הטקסט, ניתן לראות את העיוותים של הקווים, ניתן לראות בסופו של דבר פיקסליזציה מסוימת. מנגד נלך פה לטקסט במתיחה מקסימלית של האייפד החדש. אין פה שמץ של פיקסליזציה, מסך באמת מדהים. מבחינת האיכות של הוידאו, אנחנו ניכנס כעת ליוטיוב ונוכל לראות איזה וידאו קצר. וגם בואו נעשה את ההשוואה על מנת שתוכלו להתרשם בהבדלים. וידאו. ניתן לשים לב בבירור, שוב פעם, מסך הרטינה לא מפסיק להפתיע. יש לנו פה את האייפד מצד שמאל בצבע השחור, שרואים איכות תצוגה באמת מדהימה, באמת מרשימה, כאשר הוידאו של וידאו מולנו זה וידאו שהוא ברזולוציית Full HD, זה וידאו הפרסומת לאייפד החדש. אנחנו נעבור לחנות האפליקציות. אפל הוסיפה לנו במעמד ההשקה של האייפד החדש גם קטגוריה מאוד נחמדה שמאפשרת לנו לראות את כל האפליקציות שתומכות במסך הרטינה. מדובר באפליקציות שהיה צריך לבצע התאמה להן כמובן, חלקן עבדו על האייפד בדור הקודם, אם זה האייפד 1 והאייפד 2 שלהם את אותו איכות מסך, וחלקן התאימו גם לאייפון, אז בעצם היה צריך לבוא ולהכפיל פה את הפיקסלים, מכיוון שרצינו לקבל את זה באיכות גבוהה יותר. אז באמת לחיצה אחת כאן, ואנחנו יכולים לראות כל האפליקציות שנתמכות במסך הרטינה. ניתן כבר עכשיו לראות שיש לנו כמות שהיא יחסית לא גדולה, ביחס לכמות האפליקציות שיש לנו היום באפסטור, שזה בעצם 200,000 אפליקציות, אבל אני באמת מאמין שככל שהזמן יעבור, כל המפתחים יעשו את ההתאמות למסך הרטינה לכל האפליקציות שלהם. מבחינת השוואות נוספות שניתן לראות בכל מה שקשור לאיכות תצוגה, שזה הפרמטר המשמעותי באמת באייפד החדש, יש לנו פה צילום של האייפד הישן, אייפד 2. ננסה להתקרב כמה שניתן מבלי לקבל השתקפות, ונוכל לראות את הפיקסלים בבירור על האייקון של הספארי. מנגד נלך טיפה ימינה אל האייפד החדש, וכאן הכל נראה שונה לחלוטין. לסיכום, זו סקירה באמת הראשונית, האנבוקסינג הראשון מסוגו בישראל, ואולי בין הראשונים בעולם לאייפד החדש. באמת ראינו שיש לנו פה מוצר מדהים. כבר ביום ראשון הקרוב צפויות לראות המון סקירות מקצועיות מצד כל הכתבים והעיתונאים הנחשבים במדינת ישראל. באמצעות האייפדים שהגיעו לחנות אייסטור ניתן כבר היום לעשות הזמנה. זמן ההספקה הוא זמן הספקה שיחסית קצר, www.istore.co.il, וגם בטלפון 073-213-0507. אני הייתי חיים, תודה שהייתם איתנו.